האם הוא יכול לומר שהוא יתקן את המוצר, או שהקונה יכול לעמוד על זה שהוא רוצה ביטול מקח, לקבל את כספו חזרה ולהחזיר את המוצר, והוא לא מעוניין בתיקון של המוצר על ידי המוכר. אנחנו ראינו בשבוע שעבר, אם אני זוכר נכון, ראינו את שתי התשובות שמופיעות בעמוד 7. האחת היא התשובה של הראש, כן? והשנייה זה התשובה של ארי מיגש. רק נסכם את שתי הדברים ואחר כך נראה את דברי ריבות שמיישם אותם. הראש דיבר על כך שהשאלה היא האם הדבר הזה עדיין שמו עליו. כלומר, אם הקלקול הוא כזה שלא שינה את שם הדבר, הדבר הזה עדיין שמו עליו, אז מלא יכול המוכר להגיד אני אתקן. אם מדובר במשהו קלקול כזה שכבר הפקיע את שמו של הדבר, פה אין כבר אפשרות למוכר להגיד אני אתקן, אלא יש פה ביטול מקח. הרי מיגש דיבר על ההבחנה בין מום בגוף הדבר לבין מום במשהו מבחוץ. אם מדובר במום בגוף הדבר, אז המקח בטל. אם מדובר במשהו חיצוני יותר, אז המקח קיים והמוכר יכול לתקן. זה היה הדברים. השאלה היא פה, האם יש מחלוקת בין הראש לבין הרי מיגש, או שאין מחלוקת בין איך פסיקת הלכה בעניין זה. תראו בבקשה את התשובה, במקום מספר 3, של בשו"ת דברי ריבות. שו"ת דברי ריבות. ברוך אתה, אין בכל משך קודש. בעמוד 7, מה? אין דפים? עמוד 7, במקום מספר 3. עמוד 7, מקום מספר 3. שאלה. ראובן קנה בית מאישה אחת אלמנה ומבנה בקניין סודר ופתח ונעל הדלת בעומדו מחוץ לבית, אך לא נכנס לתוך הבית כלל. הוא עשה אם כן מעשה קניין, אבל לא נכנס לתוך הבית. כן? ובן צריך להיות, ובן האלמנה, או וכן האלמנה אמרה לראובן, מדוע אינך נכנס בבית לראותה? והשיב ראובן, כי כבר הייתיה. אז לכן לא צריך לראות, אני כבר ראיתי את הבית. ותישאר האישה ובנה בבית הנזכרת, אחרי נמכר לראובן, כי כן ניתנו ביניהם שתישאר האלמנה בבית 3 חודשים אחר הקנייה. אז זה היה הסכם, בעצם הבית כבר נמכר לראובן, אבל עדיין האישה רשאית לגור שם 3 חודשים. ואחר יום ויומיים נודע לראובן משכני הבית, כי כותלי הבית רעועות נוטות ליפול. וראיה לדבר, כי בשבוע ההיא רצתה האלמנה לקבוע דף אחד באחד מכותלי הבית, עושים איזה מדף שמה, וימען האומן לקבוע הדף, כי אמר אם עניף עליה הברזל לדחוף מסמר אחד, טיפול הכותל. לכן לא יכול לעשות שאת המדף. וכשמר ראובן זה, אמר לבן האלמנה שאינו חפץ במקח הנ"ל. כן? וגם יתרה בעד אחד שעדיין לא חתם על שטר המכירה, שלא יחתום. יען נטענה במקחו. זאת אומרת, יש פה נאה, מכרו לי בית שהקירות שלו לא טובות. וכן עשה העד ולא חתם. ואחר כך, תשימו רק שהמכירה, השטר המכירה הוא לא מה שאמור היה ליצור את הקניין, אלא רק היה אמור להיות ראייה לקניין, כי הקניין עצמו נעשה באמצעות קניין סודר ופתיחת הדלת. טוב. כן. ואחר כך הזמין ראובן לאלמנה נזכרת, לעמוד עמו בדין, תורה, פעמיים, 3, לראות על מי יהיה מוטל אחריות הבית, וברשות מי תעמוד, ולא רצתה אלמנה לעמוד עמו בדין. אז הביא ראובן ג' חכמים לראות מומי הבית, ועיניהם ראו שהבית בנוי על תוהו, ואבני בור מארבע רוחותיה, והכותלות רעות וביקורות נוטות ליפול, ומתחת הבית גומות אי אפשר להתקיים בעניין הבית, רק בסתירה ובניין חדש.
ואין לו תקנה לבית אלא לסתור ולבנות את החדש. אבל המנה גרה שם שנים ועוד שלושה חודשים, אפשר לגור שם, עובדה. בסדר, זה היה כבר ממש... ויתרו החכמים באלמנה להיות צייטה, להיותה צייטה דינה. אמרו לה, תצייתי לדין, תבטאי למה כך, ומיינה, ואז תראו מה שקרה. והיקה מקרה רע שנשרף רחוב העיר, וגם הייתה נזכרת, ולא היה ביטוח. ועלתה האלמנה טובת מראובן, שישלם את מאה הבית הנזכרת. הרי היה קניין, הבית שנשרף זה הבית של ראובן. היא צריכה לקבל את דמי המחירה. וראובן טוען מכך טעותו. הוא כבר החסרתיו לך קודם שנשרף, וברשותך נשרף. ראינו בבית הדין, בית הדין פסק שאני צודק. אז מילא זה, הבית לא שלי, הבית שלך. ואני חייב לך כלום. והשיבה לו אלמנה, הלא אמר לך בני, מדוע אינך נכנס בבית בשעת הקנייה לראותה? ואתה אמרת כבר היא איתיה. ממכן מחלת על מומי הבית. היה בתחילת הסיפור, היא אומרת לא תיכנס תראה, הוא אומר לא צריך, אני כבר ראיתי. זה מכילה, הוא אומר לה. כן? והשיב ראובן, מה שאמרתי כבר ראיתיה, לא ראיתיה אתה. רק זה לי 5 שנים שהכנסתי שם לסעודה של מצווה, לפני 5 שנים הייתי שם בסעודה של מצווה. וגם אתה לא הזכרת לי, לא דרך כלל ולא דרך פרט, מומי הבית, להיותי שם הלב, להיכנס לראות אם יש מומים או לא. אלא אדרבה, אמרת לי בלשון, למה אינך נכנס לראות הבית? כדרך המוכרים, המשפחים המקח, לחבבו, שיקפיצו ולוקחים. כבר זו הסיבה שהיא אמרה תיכנס, לא בתמימות בשביל לראות, אלא כאילו תראה איזה סחורה יפה אתה קונה. זה מה שהייתה, ככה הוא מפרש את האמירה שלה. כן? אתה יורונו אמורים לצדקה מה משפט ודין השאלה הזאת. מה אתם אומרים? מה יהיה הצעק? מקח טוב. אומר התשובה, אף על גב דלפום ריאתה ובתחילת המחשבה היה נראה שהדין עם האלמנה ובנה שהמקח קיים. ואם נשרף הבית, נשרף בחזקת ראובן הלוקח ותמה דמילתה, משום דבנידון דידן ראובן הנזכר קנה הבית בחזקה כמו שבא בשאלה, וכיוון שכן המקח קיים. ועוד דבר נוסף, היינו יכולים לומר שהמקח קיים מצד שמה שטען ראובן שכותלי הבית ראוות הוא דבר עובר, משום שבדמים יחזור הבית לקדמותו, וכיוון שכן נמצא שאין כאן אלא הונאת דמים, וכבר קיים עלן דאין דין הונאה בקרקעות, ונמצא שהמקח קיים. כלומר, כל הנושא של הבעיה של הקטלים זה דבר שניתן לתקן. דבר שניתן לתקן, דבר שאפשר ללמוד בכסף. אז כן, כל השאלה פה זה שאלה כספית. היום מחיר שקבעו מחיר נכון או לא נכון, אין הונאה בקרקעות, המחיר לא רלוונטי כאן. לא מקנה, כי הוא דיבר על זה שאמרו שצריך להרוס ולבנות, אז זה לא תיקון. זה אומר, בתחילת המחשבה, רגע. בסדר, עוד רגע. כן? וכן נראה קצת מה שכתב הראש בתשובתו, כלל צדיק ו, על עניין הבתים שמכר ראובן לשמעון, והשיב רואה אני דברי ראובן, כי בית מכר לו עדיין נקרא בית. אם הראה בו קצת קלקול, מום עוברו. ובדם שהוא מנקל, הוא יחזור הבית לקדמותו, ואין כמה כך טעות. גם מה קבע הראש? הראש אמר, השאלה היא, האם זה נקרא בית או לא נקרא בית? זה נקרא בית. כן? מכל זה היה נראה שהדין עם האלמנה ובנה נזכר. ככה לכאורה. אבל, קד מהעניין על שפיר, מצינו שהבית, שהדין עם ראובן והמקח בתל, למה? כי חזינן דקול מידי דקפדי עלי אינשי, הוומום, ובתל המקח. וכיוון שכן, בנידון דידן אין לך דקפדי אינשי יותר מיות כותלי הבית ראועות ונוטות ליפול, כמו שבא בשאלה, אם כן אב אמום ובטל המקח לגמרי מעיקרו. כלומר, מה שהקריטריון שקבע הראש הוא לא הקריטריון היחיד. לא רק השאלה אם זה, אם נקרא בית או לא, השאלה היא גם מעבר לזה, מה אנשים מקפידים, מה דרך העולם, בדיוק ככה. כן, כמו שכתב בן ירוחם בשם הרי מיגש, על ראובן שהחליף בתים לשמעון ומצא בהם מומין וכתב מה שאמר לתקן המומין. אם המומין אינם בגוף הבית, כגון אמת המים העוברת בהן, או שיש לאדם אחרי תשמיש עליהם, החליפים קיימים והיא קיים. אבל אם הם בגוף הקרקע, כגון כותל שלם שנמצא רעוע, או כותל שלם מופעה של סיד והוא של טיט, שצריך לסתור ולחדש פנים חדשות, חדש פנים חדשות בעל אחד ויחליפים בטלים. אז אם כן יוצא שהקריטריון היחיד זה לא מה שאומר הראש, אלא גם זה. ומה שכתבתי לאל מתשובות הראש, אינו אלא בקלקול קצת, כמו שראה מעיין שם, שכתב וקלקלו בהם מקצת מקומות,
ונעשו כותלי הבית מחמת אש שהדליקו ועקרו דלתות הבית וחלונות באופן שאין עמום לעצמות הבית. וכמו שכתב, כי בית מחר לו, ודאי נקרא בית. כן, אם הראה בו קצת קלקול, מום עברו, אבל לדון דידן, שכותלי הבית היו רועות ונוטות ליפול, הווה מום בעצמות וגוף הבית, המקח טעות ובטל הבית מעיקרו, ובטל המקח מעיקרו, וכשנשרף הבית נשרף ברשות המוכר, ומה גם אתה שרובן הלוקח מוחזק במות, הרי היא טובת שישלם, והמוכרים באים להוציא ממנו, פשיטה ופשיטה שעליהם להביא ראייה, זה לא חשוב מול לקיים המקח, זה מה שנראה לנו דעתי, כלומר ככה רוצה לומר, אם כן, היות שהבית נשרף אחרי שהתגלה שיש פה מום, המקח בטל, הביאו מומחים, המקח בטל, נמצא שהמחירה לא הייתה מחירה, הבית שנשרף הוא בית של האלמנה ולא בית של הקונה, ולכן הוא פטור לשלם את דמי הבית. ככה יוצא למעשה. יוצא מכן מה שלמדנו מכאן, שאנחנו מצרפים פה את דברי הראש עם דברי הרמיגש, זה לא רק השאלה האם שמו של הדבר עליו, אלא גם השאלה האם זה מום בגוף הדבר, האם זה דבר שאנשים מקפידים או לא מקפידים. מה נפסק בהלכה בשולחן ערוך? תראו בבקשה שולחן ערוך מקום מספר 4. ראובן שמכר לשמעון בתים, שיש לו בעיר אחרת, וקודם גמר המקח, נכנסו בני כוכבים בבתים וקלקלו קצת מקומות וישנו הקטלים ועקרו דלתות הבית והחלונות, ורוצה שמעון לחזור בו, וראובן טוען שכיוון שהוא מום עובר ינקה לו מן הדמים כדי שיחזיר הבית לקדמותו ויקיים המקח, הדין עם ראובן שיכול לתקן. מי המקור של זה? הראש. זה תשובת הראש, זה בדיוק תשובת הראש, וזה מה שמסביר הרמ"א בהסבר השולחן ערוך. אומר הרמ"א שהרי בית מחר לו ועדיין נקרא בית, אבל הרמ"א עכשיו מוסיף גם את הרמיגש. וכן מום שאינו בגוף הבית, כגון שיש לאחד לאחר דרך עליו, או עמת המים עוברת שם, מסלק המים והמקח קיים. אבל אם המום בגוף הבית, כגון שאמר לו שיש לו כותל שלם ונמצא רעוע, אינו יכול לבנות לו כותל שלם, כן, וכל כיוצא בזה. אז כן, פוסק הרמ"א כן שני הדברים, כשא', האם זה נקרא שמו של הדבר עליו, אבל גם זה לא מספיק, גם כאשר שמו של הדבר עליו, אם זה מום בגוף הדבר, בגוף הבית, אז המקח בטל. עכשיו לאום השעון יש לי שאלה. יש לי שאלה, מה קורה אם אדם מכר לחברו בית בערב פסח? אדם מכר לחברו בית בערב פסח, כן? וסיכמו ביניהם שהמוכר יבדוק את החמץ. מתברר שהמוכר לא בדק את החמץ, ויש חמץ בבית. האם, לפי מה שלמדנו, המקח בטל או המקח לא בטל? המוכר יגיד לקונה, אין בעיה, תבדוק אתה, אני אשלם לך או שלא אשלם לך, אבל זה לא קשור למקח, לא קשור לבית. האם אפשר לבטל את המחירה של הבית בטענה שהבית לא בדוק מחמץ? לכאורה פשוט, נכון? זה לא מום כזה חמץ. לא משנה את ה... אני לא קונה משהו בתוך הבית, אני קונה את הקיר. אבל אני רוצה בפסח לגור בבית הזה, אני לא יכול, כי יש בו חמץ. זה לא שלי. זה לא שלי, אני לא לקחתי. לא בטוח, לא בטוח, לא בטוח. אתה קונה, אתה קונה עכשיו עם הבית. אתה קונה גם את מה שבתוכו. זה חצרך, זה חצרך. אמרו לי, זה אולי תבוא לאכול. לא פשוט. א', אולי תבוא לאכול. ב', גם אתה קונה אולי בקניין חצרת, מה שיש שם. לא פשוט. אז מה, אפשר לבטל את המחירה של הבית בגלל זה? לא, זה לא. לא קשור. אז מה נעשה? להלכה נפסק, שבאמת אי אפשר לבטל את המחירת הבית, אבל מסיבה אחרת. לא מסיבה שאתם אומרים, אלא בגלל שאנחנו אומרים, נוח לאדם לעשות מצווה בממונו, ולכן המוכר, הקונה אפילו שמח. שיש לו הזדמנות לקיים מצד בדיקת חמץ, אז לכן, המוכר אפילו זיכה אותו, אז לכן, אין פה טענה של הקונה. אבל משמע מכאן, לכאורה, משמע מכאן, שאם היה מדובר לא במצווה, אלא נניח היה מלוכלך הבית, הוא הבטיח לו שיהיה בית נקי. מחר בית מלוכלך. גם לפי הראש. אז מה, לכאורה מה? לפי הראש גם יש אשם בבית, ישנו בבית. אז נקרא בית, יכול לכאורה, אין בעיה. לפי התשובה... אז אם כן, כך, אז למה נזקקים, לפי שיתתכם נזקקים לטעם, למה נזקקים לטעם שנוח לאדם לעשות מצווה בכספו? גם בלי זה, גם בלי זה, זה לא בגוף הבית, אז מה פתאום לבטל את המקח? זה לא מצווה, זה כבר איסור, לפני פסח. הרב, אם לפי הפסיקה של נוח לו לאדם וכל, הוא צריך לשלם לו כסף על זה? הוא צריך להחזיר לו כסף? על מה? על זה שהוא לא בדק? אז זהו, אז יכול להיות שלא, בגלל זה,
אולי זה ההבדל. אולי הדיון פה על הקטע הוא צריך להסיר לו, לא על עצם ביטול המקה. כי ביטול המקה בכל מקרה, גם לפי הרמידה, זה לא בטל, זה כמו... לכאורה פשוט שלא בטל. אבל בוא נראה בבקשה, תראו בבקשה מקום מספר 6, כן? בית זה מקום לנגורים. אם בן אדם לא יכול לגור בבית, אז כבר אין לו תשובה. כמה זמן? אתם עושים מה יפה. אולי בגלל שאי אפשר לגור בפסח בבית שיש בו חמץ, אז אם אין לזה להיקמו בבית, למרות שזה בית. יפה, שמה יפה. אם אין דלתות בבית, אני לא יכול לגור. אחרי שיתגלו את הדלתות, אני אוכל לגור. לא רק אין דלתות, אפשר לגור בבית. לא רק בבית, לא רק בבית. הוא עובר אחרי שבוע, בפסח בטח יעבור. אוקיי, אני שומע, אני שומע. בסדר, התיקון זה מכאן עוד לאבא, השאלה היא בשעת המחירה, היה פה בית שניתן למגורים. אני עכשיו מתקן בסדר, אבל השאלה היא מה היה בשעת המחירה. האם קיבלתי מוצר שאני ראוי לשימוש או לא? נכון? זה השאלה. אז אולי הסברה שלך, בואו תראו בבקשה מקום מספר 6. אחר כך נגיע ל-5, תראו מקום מספר 6, אור שמח. הנה במוכר דבר לחברו ונמצא בו מום. אשר על ידי התיקון והוצאות ישוב הדבר לשלמותו. כתב הראש בתשובה, זה מה שראינו, הוא בא בשולחן ערוך, רובן שמחר וכו'. ולדעתי מפורש כן בתוספתא. הוא מביא ראיין לדברי הראש מתוספתא. מה כתוב בתוספתא? המוכר ספר של צבעים, ספר תורה הכוונה כמובן, כן? ונמצא של גביל. מה הוא חשב שיהיה פה אור של צבי? בסוף משהו אחר. או שיש בו טעויות בין דף לדף, הרי זה מקח טעות. ככה אומר נאמר בתוספתא. והוא תמוע. מה עירייה? בין דף לדף. השאלה לא לגבי האור של הצבעים, השאלה לגבי הדין השני. טעויות. למה כתוב בין דף לדף? ואם אתה עוד בתוך הדף עצמו? והבירור צריך לומר כך. ובכל דף ודף הכוונה, כמו דמה פרק הקוראים יצרה בה, ספר תורה שיש בו טעויות, בכל דף ודף, שלוש ייגנז. מה, אם יש שלוש טעויות בדף, אז ייגנז. ולכן אמר, אם יש בו טעויות בכל דף ודף, אז אי אפשר לתקן עוד, דף ומקח טעות. אבל במקום די אפשר לתקן, לא הווה מקח טעות, רק מנקה כפי דמי התיקון. וזה ראיה נכונה. כלומר, מה שרוצה לבמה תוספתא, שאם מדובר, שיש בו שלוש טעויות בדף, שאז הבינו שכבר שיגנז, כי יש פה חזקה, שהספר הזה הוא ספר לא תקין, וצריך בעצם לכתוב את הכל מחדש, או לעבור את הכל מחדש, אי אפשר ככה בצורה כזאת להשתמש בו, לכן ייגנז. אז לכן זה מה שהוא רוצה לומר. זה לא דבר שאתה אומר, טוב, אם תמצא לי טעות אני אתקן לך, זה לא ככה. כי הספר הזה פסוק כמו שהוא עכשיו, צריך לעבור עליו על הכל מחדש. לא נקרא ספר תורה, אז אי אפשר לקרוא בו. לכן, זה מקרה בתל בדיוק ככה. אמנם יש לומר בזה, לטעויות בספרים, הווה מילתא דשכיחא. ומילתא דשכיחא פסק רבינו אשר פרק אלו טרפות, סימן למדלת, דייכי שהמוכר מכיר במום, כן? במום המקח, בזה סמיך הלוקח על אמונתו של מוכר שלא הודיעו, והווה מקח טעות. אבל במדידה מוכר גם כן לא ידע, כמו טרפות דשיחא, אם כן לא הווה למוכר לא הודיעו, ומדילו יתנה לוקח, דלו להווה מומין, כאלה יהיו אפסיד הנפשי. כלומר, יש אולי עוד סברה לומר, בגבי ספר תורה, שזה בגדר של מקח טעות. למה? כי זה דבר שמילתא דשכיחא, כן? מילתא דשכיחא, אז אנחנו אומרים, כן? בדבר כזה, אם המוכר לא יתנה, אם המוכר לא הודיע, אז אני אומר, הקונה סומך על המוכר שאין פה בעיה. אם זה מומים שהם, לא תרלות על דעתם, זה המוכר לא צריך להודיע. אבל אם מדובר בדבר כזה, שדבר מצוי, והמוכר לא הודיע שיש פה מום, אז אני אומר, הקונה שמח על המוכר, ולכן זה מקח טעות, כך רוצה לומר. ולכן בעניין הספר תורה, אולי יש שם סיבה אחרת, כי המוכר לא הודיע. אבל עכשיו אני נכנס לדין ששאלנו קודם לגבי חמץ בפסח. אולם בעיקר דינו של הראש, צריך עיון. מעד אמר בריש פסחים, המזכיר בית לחברו בחזקת בדוק ונמצא שאינו בדוק, מי הווה מקח טעות? השאלה אם זה מקח טעות. ומה השאלה? מניחא לאין שלמי עבד מצווה בממוני? כן, זה השאלה. אם נגיד שיש אדם נוח לעשות מצווה בממונו, זה לא מקח טעות. אם אדם
לא נוח לו לעשות מצווה בהמונו, זה כן מקח טעות, מוכח, מוכח, אומר האור שמח, דאי לא הווה מצווה, הווה מקח טעות, אף די יכולים לתקן על די בדיקה, והווה רק מום עובר, ואפילו אחי, הווה מקח טעות, קשה מכאן על הראש, הרי זה מום עובר, כמו שאמרתם קודם, בצדק, לא בטל שמו של הבית על ידי הזה, אז למה רק בגלל שנוח לאדם לעשות מצווה, רק בגלל זה זה לא מקח טעות? ומצאתי למגן אברהם שעמד בזה ותרץ דבי התנה מהירי. כלומר מדובר פה שיתנו מפורש. הוא עומד דחו כתובה, דנומר דבי התנה אמו, שהיא בדוקה ועל דעת זה הוא שוחה עם איתו מהירי. כך רוצה למגן אברהם לומר. כי באמת כל הדיון שלנו, כל הדיון שלנו הוא כאשר לא יתנו מראש. אם יתנו מראש, זה משהו אחר, ועכשיו תראו בבקשה. מה יתנו בספר תורה? שגם יהיו טעויות, זה לא מקח טעות? לא, הפוך, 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 הפוך. יתנו מפורש, יתנו מפורש שאין בו טעויות. אבל נראה, אז פשיטה לכאורה. לכאורה זה פשיטה. לא, השאלה אם יתנו. תראו בבקשה מקור חמש, מחנה אפרים. כן. תראו מחנה אפרים. מקור חמש. איברה, דאיכא לפלוגתא ולומר. דעת כאן לא אמר הראש, אחי, אלא במוכר בית סתם. דאף על פי שהלוקח לא ידע באותו קלקול, מכל מקום, כיוון דעל ידי ניקוי יחזור הבית לקדמותו, אין זה מקח טעות. אבל איך דפרש ואמר לי שהבית לא יש בו שום קלקול, כיוון דהתנקן, אף על גב דאפשר לתיקון, על ידי ניקוי מקח טעות אבי. זה ההבדל. מתי הראש אומר שאפשר לתקן? כאשר לא התנה. אבל אם אמר מפורש, אז זה תנאי במחירה. אז פה הרב אחר לא יכול להגיד, אני אתקן לך, אין בעיה, זה לא משנה. ייתנו מראש במחירה שלא תהיה פה שום לכלוך בבית, או שבכדומה. אומר האור שמח, אותו דבר גם אצלנו. אצלנו בעצם, עכשיו הדבר, כן, כאילו ייתנו במפורש. אלא שעל זה אומר האור שמח, זה דחוק. זה פשיטה הרי. זה פשיטה, אם ייתנו במפורש, אז פשיטה. מה? ויתרה מזאת. להגיד, שגם כאשר ייתנו במפורש, וגם בכיוון ההפוך, גם כאשר ייתנו במפורש, גם אז, אפילו שיש מום, זאת אומרת, אפילו כאשר הבית לא בדוק, בגלל סברת ניחא לאיני שמבל מצב במוני, לכן הוא לא יוכל לבצל את המקח, זה גם לא מובן. הרי אם ייתנו במפורש, אז אני במפורש אמרתי שאני לא רוצה לקיים את המצב במוני, אני רוצה שתתקן את המצווה. אמרתי את זה במפורש, אמרתי את זה במפורש, אז מה פתאום שלא יוכל לבצל את המקח? לכן הוא רוצה לומר משהו אחר. הוא רוצה לומר משהו אחר. וזה קשור למה שנאמר קודם. לכן נראה לפרש, למה ששמשון אמר. לכן נראה לפרש. דבכל מקום דאיכא קפידא. ואם לא יתוודה אליו יוכל היות כי יומשך הדבר עד שלא יש שהות לתיקון, ויהיה מחוסר תיקון ומעוות שלא יוכל לתקון, בזה ידעינה דלא ניחא ליה למעל כלל בספק דין. וכמו מזכיר בית ביהודה ל' דאם לא יוודא אל הסוחר שהבית אינו בדוק, אז יכול להיות שידור בה באיסור בפסח, או שיתוודא לו תוך החג ויוכח לדור בבית שאינה בדוקה. יש חשש שמה יבוא לאכול, כמו שהזכרנו. בזה לא ניחא למעלה בספק כלל, והמקח טעות. מה שאין כן באח עובדת רבינו אשר. דלא ייתכן לו שישתמש באח בית אם לא שיתוודא אליו המום שבו, שהחלונות שבורים והקטנים השונים. לכן בחיי גבנה דאב המום עובר, לא המקח טעות לבטל המקח. רק ינקל עוד דמים. מה הוא אומר פה? אומר השאלה היא פה, האם יש אפשרות שאתה תיקח את זה בלי לגלות המום? אם דבר כזה, שיכול להיות שאתה לא יוודא לך המום, אלא רק אחרי זמן, ואז אולי זה קורה מאוחר מדי, פה יש עומדנה שאדם לא רצה להכניס את עצמו בספק הזה. תן דוגמה, למשל. תן דוגמה, למשל, אדם קנה מכונית, והתברר שיש בעיה בבלמים. אבל לא רואים את זה מיד שמתחיל מיסוע, כשאתה נוסע בירידה או מהירות גבוהה, אז הם רואים שיש בעיה, בלמים לא עוצרים טוב. אז עכשיו יגיד המוכר, אין בעיה, החליף לך בלמים. החליף את הבלמים. מה הבעיה? לפני שמר האור שמח, פה זה מקח טעות. פה אם מקח טעות, לא יוכל עכשיו להגיד המוכר לקונה, החליף לך את הבלמים. למה? כי זה דבר כזה שלא רואים אותו ישר בהתחלה. וברגע שיראו אותו, יכול להיות שיהיה מאוחר מדי. אם אדם חלילה יהיה באיזה נסיעה, בירידה וכדומה, ולא יוכל לעצור, זה מסוכן. השאלה על מי הוא תחובת הבדיקה זה עוד משהו. לא נכנס כרגע לדבר הזה. אני אקבל אוטו חדש. בסדר, אוטו חדש, שלא צריך לבדוק אותו, לא מקובל לבדוק אותו. אתה קונה אוטו
כן, 0 קילומטר. אוטו, 0 קילומטר, לא מקובל לבדוק אותו כזה. 0 קילומטר, לא מקובל לבדוק את זה. אתה קונה? אין בעיה, לא מאשים את המוכר, אבל זה מקח טעות. גם בלי שהמוכר ידע, זה לא משנה. אם, כן, יש לפעמים, כן, מקובל מדי פעם שחברות מפרסמות שיש התגלתה איזושהי תקלה, וקוראים לאנשים לתקן. האם עכשיו יכול הקונה להגיד, אני לא רוצה שיתקנו, אני רוצה ש... רוצה מקח טעות, לבטל את העסקה. לפי מה שאומר האור שמח, הוא יכול להגיד, אם זה דבר כזה שאנחנו מניחים, שאדם לא מוכן להכניס עצמו, למשל, כמו שאמרתי, תקלה במערכת הבלמים, אדם לא מוכן להכניס עצמו לדבר כזה, לסיכון הזה, וזה דבר שלא לא נודע ישר בהתחלה, יכול לבטל, כמובן, במקרה שיבטל, יצא לשלם לחברה דמי שימוש על כל התקופה, מהקנייה ועד עכשיו. לא תמיד זה יהיה כדאי לעשות דבר כזה. כן? אבל בעיקרון זה מה שיוצא. בעיקרון זה מה שיוצא. אם מבטל את המקח, עוד פעם. אם מבטל את המקח, אז זה חלק מדמי השימוש. כאדם... ברור. כשאדם מזכיר רכב, אני אומר, אדם מזכיר רכב, כשהוא גובה דמי שכירות, כן? אז הוא לוקח בחשבון, בין השאר, את הפחת של הרכב, בוודאי. זה חלק מהעניין. לכן, יצטרך הקונה לשלם למוכר, כפי שהוא דמי שכירות, על התקופה שבה הוא החזיק את האוטו, והמוכר יחזיר לו את הכסף בניקוד מהשכירות. ככה יצא. כי זה מום כזה שלא נדע. מה שאין כן, אם מדובר בדבר שרואים את זה עכשיו בהתחלה, ואפשר לתקן, פה אומר הראש, אם שמו של הדבר עליו, זה לא משהו בגוף הדבר, כן, אז פה אפשר יהיה... כן, פה אפשר לבקש, המוכר יכול להגיד, אני אתקן לך, כן, ולא תבצע את המקח. גם כאן אתה אפשר להגיד, רכב שהבלרים שלו לא תקינים, הוא לא נקרא רכב, כי אפשר לשאול בו. אין, לא יודע, זה לא נקרא רכב. מה? זה נקרא רכב, מה פירוש? אתה לא יכול לשאול בו, אתה יכול רק לשאול בו שהוא עומד. כל נסיעה אתה מסקר את עצמך, לא? אוקיי, זה רק מחזק את העניין, זה רק מחזק מה שאני אומר. לפי הסיבה נוספת. כן, מה יקרה, אתה אומר, נסיעה שלך, מה קורה למשל? מה קורה למשל אם יש נורה שלא עובדת ברכב? נורה שלא עובדת ברכב. טוב, זה דבר שאפשר לראות אותה ישר בהתחלה. לא אתה משנה לנסוע בזה. נורת הזרה אתה לא רואה, אלא אם כן יש לך בעיה באות. לא נורת הזרה. לא נורה... נורת... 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 נורת שווינקר. נורת כאילו. זה מה שאני רואה אותו. דבר שאפשר יוצא כאן. אם כן, מכניס פה אם כן, האור שמח, מדד נוסף. אם זה דבר כזה, שאפשר לראות אותו ישר בהתחלה, ואין פה את הסיכון כשהקונה ישתמש בזה כשזה פגום, באופן כזה שעכשיו זה יזיק לו, פה המוכר יכול להגיד, אני אתקן. אבל אם זה דבר כזה שלא ניתן לראות ישר בהתחלה, וקיים סיכון שהקונה ישתמש בעודו פגום וזה יזיק לו, כן? למשל, דוגמה יכולה להיות תקלה כזאת שלפעמים מתרחשת, לפעמים לא. יש תקלות כאלו שהם לא כל הזמן, איך אומרים, כשהולכים לרופא, אז הכל בסדר. כשהולכים לטכנאי, לא, זה לא, כן? אבל לעתים כך, לעתים כך, זה דבר שלא תמיד רואים אותו. סוג כזה שתקלה, יכול להיות, אני רוצה לבטל את המקח, לא רוצה בכלל זה. לפי האור שמח, אם המוכר אמר לקונה בי"ד בצהריים, לא בדקתי, אז המקח קיים. לא, אם הוא אמר לו, הוא בטח. הוא אמר לו, הוא אומר, לא בדק. אם הוא אמר לו. כמו סכנות שיקרה, מה יקרה, אם חד וחלילה הוא ייכנס לבית, לא, זה לא משנה. זה משהו כותב. לא, למעשה, המקח קיים... לא, למעשה, המקח קיים בפועל בגלל שנוח לאדם לעשות מצד בכספו. אבל אלמלא הסברה הזאת, היה המקח בטל. זה שהודיע לו אחר כך מה שהודיע, לא משנה, כי הקובע הוא שעת המקח עצמו, היא הקובעת. לא, אם הוא בזמן המקח הודיע לו. אם בזמן המקח הודיע, אין בעיה, הוא אומר שהודיע אחר כך. לא, אין בעיה. הודיע אחר כך, הודיע אחר כך זה לא יעזור. הוא קיבל את זה, הוא מחר. הודיע אחר כך זה לא יעזור. תראו בבקשה מקום מספר 7. גם, כן. ברוב המקרים של מכוניות שעושים ריקול, כן. הם מצאו משהו בכמה מכוניות, והם מתקנים מיליונים, ולא בטוח שעות... יפה, אז זה ודאי, את צודק. אם זה המצב כך, שזה לא... שזה לא ודאי. לא חייב להיות בכל... נכון, אתה צודק, זה הרבה במקום, בהחלט. אם זה לא ודאי, אז באמת זה משהו אחר. פה מוצאים לך בעול עבר היה, צריך הקונה להוכיח שהיה מום. נכון, אתה צודק. מה מפתיע לקונה? הקונה הזה, הרי היה סכנה, הוא לא היה סכנה, כרגע אין סכנה, הוא חי.
לא קרה כלום. רק התגלה שיש שם, הבלמים לא בסדר. כן. המוכר אומר שהוא מוכן להחליף. כן. הולכים למומחה ואומר, זה יהיה בדיוק כמו חדש. כן. מה הבעיה עכשיו? למה? אני אגיד לך מה הבעיה. אתה צודק לכאורה. אתה לכאורה אין בעיה, אבל השאלה היא אחרת. השאלה היא לא אם הייתה בעיה, אם יש בעיה או לא בעיה. השאלה לא מה הבעיה עכשיו. התפיסה של ההלכה היא אחרת לגמרי. השאלה האם היה מעשה קניין. זאת השאלה. זה שעכשיו בעיה או אין בעיה, זה שאלה אחרת לגמרי, לא רלוונטי. כדי שיהיה מעשה קניין, צריך שיהיה גמירות דעת בשעת מעשה הקניין. זה יש גמירות דעת אחר כך, לא מועיל. בשעת מעשה הקניין, בשעת מעשה הקניין, בשעת מעשה הקניין, השאלה היא מהי גמירות דעתו של הקונה. נכון? נכון? אם יש, לא, אם יש, אם בשעת, אם היית, אם היו אומרים לך ככה, היו אומרים לך בשעת הקניין דבר כזה, היו אומרים לך, תשמע, תשמע, האוטו שאני מוכר לך עכשיו, ייתכן שיש בו בעיה בבלמים, אני מבטיח לך שאם יש בעיה אני אתקן לך. האם אתה מוכן לקנות כזה אוטו? הייתי מוכן לקנות כזה אוטו? תהיה מוכן, אני לא יהיה מוכן לקנות כזה אוטו. נו? כל אדם יודע היום שהוא קונה אוטו חדש ומתגלה בעיה, הוא רוצה להחליף, הוא רוצה להחזיר, אומרים לו לא, תקנו לך את הבעיה. זה משהו אחר. החברה לא מחזירה, לא מה שלוקחת בחזרה. זה משהו אחר. אלא אם כן, התמיד שלו או אחד מהחברים שלו. תשמע, מה שעושים, אני לא מבין לך מה שעושים, אני אומר לך מה לפי הלכה. אני אומר לך מה לפי הלכה. בסדר, אתה כבר נכנס לשאלה אחרת לגמרי. כל אדם יודע היום שהוא קונה אותו, שאם יש בעיה, אז זה יתקנו לו את זה, אז בסדר. אלכס, הנקודה שאתה מעלה היא סוגיה, אלכס, הסוגיה שאתה מעלה היא סוגיה שונה, שנייה, סוגיה שונה, נדבר על אחריות. נדבר על אחריות. הנקודה שאתה מעלה היא סוגיה שונה לחלוטין, והיא השאלה, מה המשמעות של מנהג המדינה וחוק המדינה בדברים האלו, זה סוגיה בפני עצמה. האם אני אומר שברגע שאדם היום קונה, אז בעצם הכל נעשה על דת חוק המדינה או לא, זאת שאלה בפני עצמה. יש כן דבר נוסף שאתה אולי רומז לזה, וזה מה שהזכיר שאול, וזאת שאלה מאוד מעניינת. שאלה מעניינת, כן? כן, אנחנו, כשאנחנו קוראים מוצרים, היום יש אחריות. אתה מקבל אחריות על המוצר שנה, שנתיים, מקבל אחריות על המוצר. עכשיו יש תנאים של האחריות. בדרך כלל אנחנו תופסים את האחריות כדבר שנועד לטובתו של הלקוח, של הקונה. שהנה המוכר עכשיו מתחייב לתקן וכל הדברים למשך שנה. אבל בעצם מתוך מה שלמדנו, יש שאלה הפוכה. האם ניתן לראות את האחריות כמי שבא לגרוע בכוחו של הקונה? למה? כי אם אנחנו אומרים שלפי ההלכה, לפי ההלכה, זכאי הקונה לבטל את המקח, ובאחריות כתוב שהמוכר יתקן, אז בעצם פה יש גריעותה. יש גריעותה. בדיוק ככה. זאת אומרת, האנשים לא שמים לב לזה. אנשים אתה עושים את האחריות, כן, שואלים לו, כמה שנים אתה נותן לי אחריות? 5 שנים, 10 שנים? מצוין. אבל אולי זה דווקא פגע בך האחריות. אולי טוב היה לך שלא תהיה אחריות. כי אם אין אחריות, אז אין תנאים, ואז מה שחל, חל ההלכה. בהלכה שחיים לפי דין תורה. אז חלה הלכה. ברגע שיש אחריות, ובאחריות כתוב שהמוכר יתקן, יתקן. אז אם כן, לא צריך להחליף. האם כוונת הצדדים, כשהמוכר נותן תעודת אחריות, גם לגרוע את זכותו של הקונה, או שכוונתם רק להטיב עם הקונה, ולא לגרוע את זכותו? זאת שאלה מעניינת, שיש בהחלט מקום להגיד, יש בהחלט מקום להגיד, שברגע שיש תעודת אחריות, אז שני הצדדים מסכימים, לקבל על עצמה את תנאי האחריות, ואז בעצם כל הסוגיה שלנו היא בכלל לא רלוונטית. נכון? זה נכון. אבל במקרה שאין תעודת אחריות, כן, שאין תעודת אחריות, אז פה, בהחלט, אני חושב שאני בכל אופן, אם הייתי קונה מכונית, והיה אומר לי המוכר, דע לך, תשמע, ייתכן שיש בעיה בבלמים, אם תתקל בבעיה, אני אתקן לך. כן? במצב כזה, אני לא הייתי רוצה לקנות האוטו, כי הייתי חושש לנסוע עם אוטו כזה. הפתרון הוא שאתה מוכר, יש לך בעיה בבלמים, תבדוק את הצבע. אוקיי, אוקיי. בדירה שאתה קונה היום, אתה קונה מקבלן דירה. כן. דיבורים, יש חוק, לא חוק, וכל אחד יודע, יש חוק. הוא מסכים שאם הוא ייכנס לדירה ויתברר שזה מים נכנסים, אז הקבלן יתקן את זה. היום זה חוק. החיים לזה. היום זה חוק. זה גם חוק. מה זאת אומרת? הלכה, הלכה אומרת, כמו שרד אותך, אם אני יודע ושומע שיש חשש שיקרה משהו,
אני מסכים לזה, בביטחון, בבנייה, שזה יתוקן, וזה הוא גמרנו. אם הסכמת, אם הסכמת, אבל אם לא הסכמת... אז אתה לא קונה. לא, אבל השאלה היא, לא, השאלה היא... תקשיב, אם אמר לך, הרי אנחנו מדברים פה לא במקרה שאמרנו במפורש. נניח שאתה, נניח מדובר בקניית בית, בסדר? לא מקבלן, שקבלן יש את זה, לא מקבלן. אתה קונה בית. אומר לך הקונה, אומר לך הקונה, תשמע, ייתכן שבחורף יהיה לך נזילות. ייתכן, המוכר, ייתכן. אם יהיה לך, אני אתקן. אומר ככה המוכר. עכשיו, לא כל אדם, לא כל קונה יסכים לזה. יודע, הקונה, תשמע, מתחילים תיקונים, תיקון מועיל, תיקון לא מועיל, זה כבר סיפור. לא רוצה להיכנס לזה. כן, עכשיו. אז אם אמר במפורש, אם אמר במפורש והקונה הסכים, אז אין שאלה בכלל. אם רק שנייה, עוד רגע. אם אמר במפורש והקונה לא הסכים, גם אין שאלה. כל השאלה כאשר לא אמר. ואנחנו רוצים לעשות אומדנה. מה היה קורה אילו היה אומר? זאת השאלה שאנחנו עושים פה. כי אתה צריך לפי הלכה לראות האם יש לך פה גמירות דעת. בשעת המחירה. הגמירות דעת צריכה להיות לא אחרי מעשה. היא צריכה בשעת המחירה עצמה, בשעת הקניין. כדי שיגמירו אותה בשעת הקניין, אנחנו צריכים להניח שאם הקונה היה יודע את כל התנאים הרלוונטיים כרגע, הידועים כרגע, אם הקונה היה יודע אותם, היה מסכים. אם אנחנו יוצאים מתוך הנחה, שאם הקונה היה יודע את התנאים הידועים כרגע, הוא לא היה מסכים, אז פה אין קניין. גם אחר כך אתה אומר, מה אכפת לו? תיקן את זה. מה שאכפת לו זה לא רלוונטי. למה הרב דורש ממנו לדבר על מי, על נזילה? כל תקלה שתהיה, אני אחראי במשך שנה לתקן. עוד פעם, בסדר. כל תקלה שתהיה ברכב, אני אחראי. אין בעיה, אני אומר עוד פעם, אני חוזר עוד פעם. יש תקלות כאלו שאנחנו אומרים שהקונה לא יסכים להיכנס לעסקה, אפילו שהוא יודע שלא בטוח שיש, ואפילו שהוא הקונה, שהמוכר מבטיח לו שיתקן. הוא לא רוצה להסתבך עם זה, לא רוצה להפסיד ימי עבודה, לא רוצה להתעסק עם פועלים, לא רוצה להיכנס לזה. אז לכן, גם אם עכשיו המוכר יתקן לו, אחרי שהתגלה, הקונה יכול להגיד, אני לא רוצה שתתקן, אני לא רוצה, לא רציתי דבר כזה. נכון שאחרי שיתקן, אין לו נפקא מינה. אבל מראש העסקה הזאת, לא תפסה, כי לא היה מעשה קניין, לא היה גמירות דעת. הוא לא יכול לקנות שום דבר, בן אדם הזה. מה? בן אדם הזה לא יכול לקנות דירה, ולא יכול לקנות רכב. למה? כל... לא מבין. לא מבין, תמיד... בטח שהוא לא רוצה. מה? בטח שהוא לא רוצה. הרב, זה יכול להיות דיון... כן. אבל איך הוא חותם? על מה הוא חותם? עוד פעם, תקשיב. עוד פעם, אם הוא חתם. תראה, אנחנו עוסקים במוצרים פגומים. רוב המקרים זה לא מוצר פגום. רוב המקרים הכל בסדר, לא קורה שום דבר, אבל לא מתגלה שום דבר, הכל בסדר, פה השאלה מתגלה משהו, על זה אנחנו מדברים. טוב, תראו בבקשה מקור 7. אבל אני גם צריך להבחין בין המקרים הוא מדבר עליהם, שכל אדם יודע שקונה אותו חדש, שיש סבירות של ריקולים, כל אדם יודע את זה. אף אחד לא מבטיח לו שלא יהיה ריקול, הרכב שלו פוראבר. כל אחד ידע והוא מקבל עצמו את הריקולים, כל אחד. לכן זה כאילו מנהג המדינה או מחילה מראש. אדם שקונה דירה מקבלן, כנראה מקבל לעצמו את הדברים האלה, כי הוא יודע שהסיכוי לנזילה הוא קטן, ולכן זה לא המקרה הקלאסי שהדיון מדבר עליהם. אוקיי, בואו, אני אומר, יש פה עוד דיון בכלל, מה אדם קיבל עצמו או לא, זו עוד שאלה. תהיו בבקשה מקור 7, כן, שמשם יש ראייה לסוגיה שלנו, לגבי, הזכרנו כבר בעבר, שהשאלה של קידושי אישה ומומים שימצאו באישה או באיש, האם הקידושים בטלים או לא, היא משמשת מקור חשוב לסוגיה שלנו כאן. כן? אז מה קורה למשל אם אדם קידש אישה, נמצאו במומים, אבל יחל הרופא, והרופא ריפא את המומים האלו. האם עכשיו הקידושים תקפים או לא תקפים? אז אם כן, כן, יש במקום מספר 7, בפסקה השלישית. זה צריך להיות בתוך סימן. נאמר כך, הגאות מרדכי, תראו בבקשה. כן? בפסקה השלישית, שורה שנייה. מעד הכתובות הלכה אצל רופא וריפא אותה, אינה מקודשת. למה לא מקודשת? הרי לכאורה אין פה בעיה. כן? לכאורה אין פה בעיה. הרי אנחנו רואים שלא מקודשת. אז מה זאת אומרת שמה? יוצא מכאן שהתיקון לא מועיל. תיקון לא מועיל. כן? תראו בפסקה האחרונה, מקור 7. עמוד 9, מקור 7, פסקה האחרונה. אומנם דברי הרי מגש שבגעות מאוד לך בלב הכי תמועים לטובה. במה שהוכיח דמי מום שהוא בגוף המקח לא מעני תיקון.
מהוד הלך זה אצל רופא וריפא אותה אינה מקודשת, וכן לדעת הראש, שביא הטור, ואתה מוכח איפך. דעתו זה והראש כתבו שם, דאין לפרש דלכך אינה מקודשת, דאויל ואין לא מרפא אותה אלא מכאן ולאבא, והרי הוא קידשה על מנת שאין באומים, והיו באומים. דאם כן הלך הבעל אצל הרופא וריפא אותה, לא תהיה מקודש מהאיתמה. אלא אתם דבקפידה תמומים תל ימילתה, שגם אתה לאחר שנתרפאתי נמאסת עליו כשזוכר שהיו באומים, זה אחר שקדשה לו. אבל בי ליק הקפדה דאיתת בכל דעוניך עלה, עיין שם. רוצה מכאן בכלל משהו אחר. זה לא ראיה משם, לא ראיה משם, שאי אפשר לתקן מומים. ההפך, אפשר לתקן. אבל שם בן אדם הזה לא רוצה גם אחרי התיקון. הוא לא רוצה, זה, עצם זה שהיו באומים זה כבר, היא כבר מאוסה בעיניו. הוא רוצה, כן, לא רוצה, לא רוצה אחרי תיקונים. לא רוצה אחרי תיקונים, כן. לא רוצה אחרי תיקונים. אז אם כן, אז אם כן, אז אם כן, השאלה היא כמובן, האם התיקון יכול להחזיר את המצב לקדמותו או לא, זאת השאלה בעצם. אם גם אחרי התיקון עדיין יש פה איזשהו מאוס בעיניו הדבר, אז לא, אבל אם אחרי התיקון זה הכל חדש, אין פה שום בעיה, אז פה באמת יהיה פה את הדברים שאמר הראש, ורק לסיום, תראו בבקשה. אז לא, ההנחה היא שאישה בכל דעוני חלה. לא יודע כמה זה נכון היום, אבל ככה ההלכה שמופיעה. אישה בכל דעוני חלה. כן? הרב, אתה מלא את הדעת דומי, צבא לך לראות. זה הנקודה, זה הסיבה. יש שני פסקי דין, עוד רק נסיים, שני פסקי דין, מקום מספר 10, וזה אנחנו נסיים את העניין. כן? דבר ראשון, לגבי קבלן. מקום מספר 8 ו-9, בעמוד 10. כן? עמוד 10, מקום מספר 8 ו-9. כן? לגבי קבלן, לגבי מחשב קודם כל, מקום מספר, תשובה 8, מקום 8 זה לגבי מחשב, כן? שיש פגם במחשב. האם יכול עכשיו המוכר להגיד אני אתקן לך או לא? אומר על זה פה בתשובה, כן? תראו בפסקה השנייה, והנה במחשב, שבתוכו מורכבים כמה מיני חלקים, ואחד במצא פגום, ואי אפשר לעבוד בו עד שיוציא עליו הוצאות ויחליפו באחר, הרי בחיי גבנה כתב המקור חיים דחשיב מום בגוף המקח. והמקח בטל, כלומר הוא לא יכול להגיד אני אתקן לך, כן? זה בגוף המקח. ודם מן הסנדל שנתלו מנו שני טרסין וכולי, לדעת המגן אברהם שנראה שהיה המקח בטל, כיוון שהמוכר ידע היטב מטרת הקונה שברצונו לעבוד עם המחשב לצורך הוצאות הספר, כן? וכולי, ולכן המקח בטל בדבר הזה, או מצד שיש פה כאילו התנאיה, או מצד שמום בגוף הדבר. אדם קנה מחשב והתברר שצריך להחליף לו חלקים, כן? אגב פה אני חושב שיש גם את הסברה שמה שאנחנו קודם של מאוס של האישה, זאת אומרת, מחשב שמתחילים לפתוח אותו ולהחליף בו דברים, אדם אומר, אני לא רוצה דבר כזה, אני רציתי מחשב, כן, מחשב קומפלט, מוכן, סגור, בלי שמתחילים עכשיו להכניס בו חלקים, אולי זה גם משתנה, יש מחשבים שאתה קונה אותם שהם מורכבים, ויש מחשבים שמגיעים מיצרן כמו שהם מוכנים, כן, ואולי גם בזה תלוי, אם יש לך מחשב שהגיע כמו שהוא מיצרן מוכן, תיקונים שמכניסים בו, זה כבר הדבר שיכול כבר להזיק, ולכן אדם לא רוצה אותו. ובמקום מספר 9, לגבי הנושא של קבלן, כן, קבלן, האם, כן, יש נזילות וכן הלאה, הקבלן רוצה לתקן או לא רוצה לתקן, והשלמה בא בדברים האלו, אומר פה בית הדין כך, אם, כן, אם התיקון דורש עקירת הריצוף מהמרפסת, זה כבר פנים חדשות וזה מקח טעות. אם ניתן לתקן תמום על ידי מרזב נוסף, זה כבר, כן, זה כבר תיקון. כלומר, כן, אז אם המוכר אומר, אני אתקין מרזב, ואז בעיית הרטיבות תיפטר, אז זה בסדר. אם הוא אומר, אני צריך עכשיו לפתוח את כל הריצוף, לעשות מחדש, זה כבר פנים חדשות. פנים חדשות, המקח בטל. כמובן, עוד פעם, אם יש חוזה, נכנסים פה לשאלה של משמעות החוזה, אבל זה כבר לא כרגע לנושא שלנו. טוב.